הכיסא. מה זה? שאני צריך שאני אסחף את הכיסא, אתה רואה, נפלתי בכלוק. בסדר, אשתי פה, היא תחלך את זה. אוהב לעשות סיור בבתי קברות, מכמה סיבות. קודם כל, אנחנו לא מפריעים לאף אחד. ב', אף אחד לא מפריע לנו, ולא מעיר לנו הערות. והאמת היא, שבעצם כל סיור, בכל מקום, מה מושך אותנו לשם, זה הסיפורים. כל סיור בעצם זה סיפורים. זה שעוברים ליד בתים ומסביב לבתים מספרים סיפורים, אבל בסופו של דבר זה סיפורים של אנשים. זה סיפורים של אנשים. ובעצם הסיפורים של אנשים אנחנו יכולים הכי טוב לראות ולשמוע שאנחנו פה בשטח. כי רוב האנשים שעשו את הסיפורים במושבה, רוב, לא כולם, הם פה. הם פה. אנחנו פה נעסוק בשלושה דברים. אנחנו נדבר קודם כל על הראשונים, על המייסדים של מזכרת בתיה. זה עוזר משהו המיקרופון? אנחנו נדבר על המייסדים, על הראשונים של מזכרת בתיה. זה דבר ראשון שאנחנו נתעסק בזה. לאחר מכן אנחנו נדבר על האוהל של מישהו פה הזכיר בדרך, על האוהל של הרב מוליבר, רק התחלה של הסיפור שלו, כיוון שאנחנו גם נסיים איתו את הסיפור, כיוון שמזכרת בתיה בגדול גדול גדול גדול, זה הוא. זה הוא. ואנחנו גם נזכיר כמה חללים בני מזכרת בתיה, כמה בודדים, כי אי אפשר להזכיר את כולם, לא שיש ברוך השם כל כך הרבה, אבל יש כ-15 חללים, אבל רק חלקם קבורים כאן במקום הזה. כשהגענו למזכרת בתיה, בית הקברות היה בין העצים האלה, בין הברושים האלה, בעצם האקליפטוסים האלה, ועד הברושים האלה, זה הכל. זה כל הסיפור. במתחם הזה הקטן, מה שאתם רואים, יש היום כ-850 קברים. לא כולם מאוכלסים, כי יש כאלה שקנו לטווח ארוך, אבל זה בערך פחות או יותר המקום. בערך בשנות ה-90 הרחיבו את בית הקברות, כי האוכלוסייה גדלה, ויש לנו את החלק השני, מה שאתם רואים פה מכאן ודרומה. ובחלק הדרומי ביותר, ב-2000 ומשהו עשו בית קברות צבאי, יש חלקה קטנה של בית קברות צבאי. אבל לא כל חללי צה"ל בעצם קבורים שם, יש חלק, כמה בודדים שנקברו עוד לפני כן, הם קבורים פה באזור הזה, ועל כמה בודדים אני אציין קצת לקראת סוף דבריי. אבל אני רוצה להתחיל ברשותכם ולדבר בעצם על המייסדים. כי זה בעצם הסיפור המרכזי שלנו. כי אם לא הם, אז אין לנו סיבה להסתובב פה.
אני חושב שזה די מפורסם, מי שיודע, אבל זה די מפורסם שמזכרת בתיה נוסדה בעצם על ידי 11 איש, 11 המייסדים, הם היו הראשונים. והם כמובן חלקם קבורים פה, חלקם, לא כולם. ואחרי זה שאני אסיים את דבריי, אני אמליץ לכם לעשות איזשהו סיור קצרצר בין הקברים כדי לראות, יש פה מצבות מיוחדות שתראו במעט מאוד מקומות בארץ. סוג של המצבה, צורת המצבה, שלא כל כך ראיתם בארץ. הרחובותים, אם יש פה אנשי רחובות? אותך אני אפילו מכיר. מרמלה, מבית הקברות הצבאי, נכון? אז הרחובות, אם ברחובות, בית הקברות הישן של רחובות, יש מצבות מהסוג הזה, סוג מיוחד מאוד, מאוד מיוחד. אני לא מכיר הרבה מקומות, יש עוד כמה מקומות, אבל ברחובות, המצבות האלה בערך 30 שנה אחרי אלה. 30 שנה מאוחר יותר. ובכן, הסיפור שלנו בנושא הזה של המייסדים מתחיל בעצם, יש על זה דיונים, אבל לא משנה, תרמג 1883, מגיעים לפה 11 חבר'ה שהם אותרו ברוסיה, אוקראינה, דהיום וכולי, באיזשהו פרויקט ביוזמת הרב מוליבר. והגיעו לשם, נמצאו כמובן האנשים, דובר על עשרה, ואני רוצה לקרוא לכם קטע מתוך ההסכם שנחתם איתם. היו, נכון מאוד. ובכן, חתום הכל ביוזמת, כמובן, במימון של רוטשילד, הברון רוטשילד, שאותו בעצם הרב מוליבר נסע לפריז ושכנע אותו לתמוך ברעיון, ונסעו לאתר את אותם העשרה. חתמו איתם הסכם ארוך מאוד, כן, הקיח, כן, כל ישראל חברים, חתם הסכם. אבל כל ההסכם הוא פחות מענייננו. מה שמענייננו, אני רוצה להקריא לכם קטע יותר מעניין. באופן כללי ניתן לומר כי מרבית תנאי ההסכם שומרים על האינטרסים של חברת קיח, ברור. פרט לסעיף י"א, החותמת סעיפי ההסכם, בו נקבע. כאשר נתיישב באחוזה אשר תינתן לנו, אין לפקידי החברה אשר במקווה ישראל, משרדים של החברה היו במקווה ישראל, קיח, כן? הם המייסדים גם של מקווה ישראל. מה זה? חברה צרפתית, כן, כל ישראל חברים. אין לפקידי החברה אשר במקווה ישראל להתערב בענייננו, רק בדברים הנוגעים בין אדם לחברו, אבל בדברים שבין אדם למקום ומצוות המעשיות אין להם להתערב. אין להם להתערב ולומר לנו כה תעשו או כה לא תעשו. כי אם ככל אשר יורו לנו תופסי התורה, כה נעשה ונצליח. זאת אומרת, מזה אנחנו מבינים שהם היו קודם כל שומרי תורה מאוד אדוקים, מאוד אדוקים, והקפידו על כך על קלה כחמורה. וכך הם מגיעים לארץ, ומשום מה כשמגיעים לארץ התברר שיצאו 11. שואלים אותם, אבל חבר'ה, אבל סוכם ונבחרו 10, למה 11? אנחנו צריכים מזכיר, אחד שיודע לכתוב ולנסח וכו' וכו' וכו'. אתם זוכרים את הסיפורים הידועים של המשטרה של פעם, שהם הולכים בשלשות? חובה. אז הם הולכים, אז הם קראו לו המזכיר, וכך הם הגיעו לפה 11 איש. עכשיו, שם השאירו משפחות, ילדים וכו'. כמובן שהנציג של הברון ושל מוליבר, ספרו כמה אנשים יש, מדובר על 101 איש, המשפחות, כל המשפחה, 101 איש. חצי בערך 54 גברים, 40 ומשהו נשים, חצי חצי, והם ידעו את מי משאירים שם, ובאים לפה רק הגברים.
הגברים מגיעים לפה, מגיעים למקווה ישראל, מישהו פה הזכיר, מגיעים למקווה ישראל, וזה היה התנאי שהם צריכים לבוא למקווה ישראל כדי ללמוד, למרות שכולם היו חקלאים, כולם אנשי פלחה משם, אנשי שדה, הם צריכים לבוא למקווה ישראל, זה התנאים של קיח. ילמדו, ולפי חוות הדעת של המנהלים במקווה ישראל, יכולים להגיד להם, הם מוכנים, ואז מאתרים להם קרקע ונותנים להם להתיישב. וזה מה שקורה. כעבור 10 חודשים, הנציגים של הברון רוטשילד קונים פה אדמה בסביבות 2600 דונם שלב ראשון, אחר כך עוד מרחיבים, ומגיעים לפה, ואין איפה לגור כמובן, אבל הם מיד רוצים להתחיל לאבד את הקרקע, הם סוחרים מגורים, בכפר הערבי הסמוך, באקיר, הקיר היה כפר ערבי די גדול על יד צומת בילו פה, כן? וזה יתרון גדול, כי בזכות זה הם מכירים את הערבים, הם מכירים את השכנים לעתיד, והם גרים שם, ומתחילים לעשות פה חקלאות, וכעבור כפזיות השנה, הם כנראה מוטטים לחוץ לארץ, אפשר לבוא למשפחות, אפשר להגיע. לפי ההסכם, הברון רוטשילד מממן להם את הנסיעה, אני אגיד לכם בעצם מה הוא מממן. אני אגיד לכם בדיוק, כי לא השאירו באוויר את העסק. כתבו מה מממנים, מה לא מממנים. לא זוכר אם סימנתי את זה. על כל פנים, מממנים להם את הכלים חקלאיים ובהמות וכו' וכו'. בשביל להתחיל לך לעשות חקלאות. וכעבור שנה מגיעים לפה, המשפחות מגיעות לפה. אבל מה לעשות? בינתיים התחילו כמובן לדאוג לבתים, ובונים את 4 הבתים הראשונים. 4 בתים ראשונים, שאנחנו נראה אותם היום. הקזרמות? קזרמות, כן. אנחנו נראה אותם. הקזרמות זה הבתים הראשונים, 4 כאלה, כאשר קומת הקרקע בעלי חיים, למעלה גרים המשפחות גרות, בערך 4-5 משפחות לכל בניין כזה. וכמובן שהגיעו יותר מה שציפו, למה? כי ברגע ששמעו שעולים לארץ ישראל, אז האחים רוצים להצטרף, אלה התחילו להביא הורים, התחילו להגיע כל מיני הורים של כל מיני מתיישבים. בקיצור, אנחנו לא ידענו בדיוק כמה הם מגיעים לפה, מאיפה אנחנו יודעים? כמה שנים מאוחר יותר, בשמיטה הראשונה, ועל זה נדבר עוד במפגש הבא שלנו, לא פה, בשמיטה הראשונה, יש כסח גדול בין הרב מוליבר לבין הברון רוטשילד. הוא כועס עליו מאוד, למה המתיישבים לא עובדים, למה הם לא מוכנים לעבוד, מאוד מאוד כועס. רוטשילד מאוד מאוד כועס, ובמכתב הכעוס שהוא כותב לו, הוא כותב כל מיני טענות, בין השאר הוא כותב, סיכמנו שיהיו, אתם דיווחתם שיהיו 101 איש, הגיעו לפה 204. 204, זה ברור. זה הוצאה יותר גדולה, זה, כל העלויות וכו' וכו'. כעס, היה כעס גדול מאוד, באמת הגיעו אחים, אחיות, הורים, הרבה הורים. וכמובן מקימים אוהלים, אין איפה לגור, ולאט לאט מתחילים לבנות את הבתים, לוקח כמובן זמן. כמובן עדיין הם עסוקים כל היום בעבודה, ולהתארגן ולגור וכו'. אין להם זמן להתחיל להתארגן בדברים מנהליים. אבל מה לעשות, מתי מתחילים להתארגן למצוא מקום לקבורה? שמישהו מת. ואכן, אחד בשם רובינשטיין, אבא של מישהו מהמילה, הוא הנפטר הראשון, ואז מגיעים לגבעה הזאת, הייתה גבעה מרוחקת כ2 קילומטר מהמושבה, ועושים מצבה ראשונה, ותוך כמה חודשים נפטר שני, וכך העסק הזה מתחיל. ואתם תראו עוד מעט את המצבות המיוחדות שהקימו אז בקטע הזה. אני רוצה להקריא לכם את השמות משפחה, שמות משפחה של 11 המייסדים. חלקם בטח שמעתם. אבישי בן חיים לא אהב את זה. איך? אבישי בן חיים לא יאהב את השמות. את השמות? אני רוצה להגיד לך שגם אבישי בן חיים, האהבות שלו השתנו קצת בשנים האחרונות. בכל אופן, אז המייסדים, ברוך צבי ברנשטיין, חיים משה פרס, יעקב ארקין, צבי ארקין, שני אחים, חיים משה מלר,
אברהם יעקב גלמן, יחזקאל לוין, יעקב לסקובסקי, אפרים שקולניק, דוב רודבסקי ויהושע רובינשטיין. אלה 11 הראשונים שהגיעו לפה. כעבור שנה ומשהו, הצטרפו אליהם עוד 7. לא מאותו כפר, לא מאותו מקום. ואלה 7 הנוספים. שלמה הכהן ויינברג, מרדכי ניימן, אתה צודק בהערתך. יעקב גולד, משה אליהו הרשקוביץ, שאול הלזנר, ארון זליג לויטה, זה מצליל אולי קצת שונה, ארון גרשון שרשבסקי, אלה 11. עכשיו, אני ציירתי פה משהו מעניין בקטע הזה, מי מהם, כמה מהם קבורים פה, זה גם מעניין, גם מעניין. מ-11 המייסדים קבורים פה רק, קבורים פה 5. כן? כל השאר איפה קבורים, מה אתם חושבים? ירושלים. יפה מאוד, נכון מאוד. הר הזיתים בירושלים. הר הזיתים בירושלים, רובם, חוץ מאחד, דוב רודבסקי, שקבור ביפו. עכשיו, בין שבעת החדשים, יש ויינברג וניימן, קבורים פה, וכל השאר קבורים אחד בטרומפלדור, אחד בראשון, אחד בשניים בהר הזיתים וכך הלאה. זאת אומרת שהתפזרו קצת, לא החזיקו מעמד פה כנראה יותר מדי זמן. אז בעצם אין אומנם 11 מייסדים, אבל גם השבעה הם ממש מהראשונים. עכשיו, תשאלו מכל השמות האלה, איזה שמות אני מכיר? מה זאת אומרת אני מכיר? שנתקלתי ביורשיהם פה במושבה, שאני פוגש אותם, כן? יורשיהם? כמובן, מי אמר? ארקי, נכון מאוד. אז ניימן, ברנשטיין, משפחת פרס, ארקינים כאמור, מלר, משפחת מלר, גולד, הלזנר, היה ראש המועצה הרבה שנים, הלזנר, לוין, משפחת לוין עד היום, שקולניק, היה גבאי בבית הכנסת 40 שנה, רודבסקי. אלה השמות שאנחנו מכירים. כל השאר, אנחנו לא שומעים עליהם, לא מכירים אותם, יש בקברים בוודאי. את הלזנר החליף סוויסה סוף סוף? את מי? את הלזנר כראש מועצה החליף סוויסה. נכון מאוד. סוויסה היה המזכיר שלו, זאת אומרת, הלזנר הלך וחיפש מזכיר, וכבר התחילה העלייה. העלייה כבר התחילה, העלייה תימנית ומרוקאית בקריית עקרון, אז עוד היה עקיר, כן? וחיפש מישהו שיהיה מזכיר שלו, ומצא את סוויסה, את רפי סוויסה, והביא אותו כמזכיר. הוא היה בא עם קטנוע משם לפה, והשאר זה היסטוריה, הוא הפך לראש מועצה, ואחר כך חבר כנסת וכך הלאה. אתה חושב שהשקולניק שאמרת שהיה גבר ושזה פרוימון? זה לא, זה לא, זה לא, זה, אולי כן, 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 כן. נפתח בצלחי ציבור. כן, כן, משה שקולניק, ודאי, ודאי. נפתח בגיל 90. זה, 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 זה. משה שקולניק, כשאנחנו הגענו לפה, משה שקולניק היה הגבאי, היה הגבאי, לא נתן לנו לשיר כלום, כלום. באנו, חבר'ה צעירים, לא היינו הרבה, מעט מאוד. לא נתן לנו לשיר שום דבר, הגענו לבית כנסת ביום שישי בערב, מישהו היה מתחיל לשיר, מיד דופק על השולחן, לא שרים. רק כמה זמן אחר כך הבנו את זה, למה הוא לא רצה שנשיר, כי הוא מהר הביתה לחדשות. בכל אופן, לא בגלל קרליבה, לא. אז זה הסיפור שממש של הראשונים, וזה מעניין ההתפלגות ולאן הם הלכו ואיך הם הלכו וכך הלאה. סתם סיפור מעניין, הזכרתי חיים משה פרס, חיים משה פרס. חיים משה פרס, אחרי שהיה פה שנה, חלה. אתם יודעים שבאותה תקופה זה לא היה בדיוק, זה לא הייתה חוויה להיות חולים. בדרך כלל, הרבה פעמים זה בדרך כלל נגמר פה. כן, נגמר פה. הוא הלך לרופא, רופא מקומי, כמובן לא מקומי פה, מקומי. הרופא בודק אותו, בודק אותו, בודק אותו, ואומר לו, תשמע חביבי, זו מחלה ים תיכונית. זו מחלה מקומית. אי אפשר לטפל בזה כל כך. אני חושב שאתה חייב לחזור מאיפה שבאת. הגוף שלך לא רגיל. אתם שומעים אגב? הגוף שלך לא רגיל לתנאים האלה של... אומר, תשמע חביבי, אנחנו באנו 11, זה כמו חבית. בחבית יש לכל חלק בחבית, יש לו תפקיד חשוב מאוד. אם אתה מוציא חלק אחד, החבית מתמוטטת, אין יותר חבית. אני לא יכול לעשות את זה, לא אכפת לי מה היו ההשלכות, אני לא יכול לעזוב את החבר'ה. כן?
אז הוא היה בסביבות, כנראה בסביבות ה-35-38, הבן אדם נפטר בגיל 101, 101. עכשיו, יש כאלה שטוענים בעקשנות, אלה שהכירו אותו, שבאמת באמת הוא היה בן 104 והוא זייף את הגיל שלו בגיל צעיר. אז זה, כולם מתו הרבה לפניו, כולל הרופא כמובן וכו'. טוב, אז זה, זה באופן כללי על המייסדים, על השמות וכך הלאה, ואתם תעברו ואתם תראו את השמות האלה שאני ציינתי, אתם תראו אותם, השמות האלה יחזרו הרבה מאוד, הרבה מאוד מצבות. כמובן שאתם תראו על המצבות הרבה מאוד מה... או שינויים באוכלוסייה פה במזכרת בתיה. בשנות ה-60 התחילה פה עלייה, עוד הלסנר פעל וזה, וכמובן שברגע שרפי הגיע לפה, רפי סוויסה, אז בנו פה שיקונים קצת וכך הלאה, והתחילה פה עלייה, עלייה רומנית, עלייה מרוקאית וכך הלאה. אז אתם תראו כל מיני שמות, תראו פה משמש רציני מאוד. אז זה נושא אחד שרציתי לספר על בית הקברות. ראיתם? אף אחד לא הפריע. עכשיו נדבר על משהו אחר. נדבר על משהו אחר. איפה זה מה שרצינו לדבר? כמובן, קשור לבית הקברות. ב-12 לאוגוסט 1990. אתם זוכרים? היה עיתון שנקרא הצופה. זוכרים? של המפד"ל. נכון, גם. ומופיע ידיעה בצופה. קברו של מוליבר ז"ל בבית העלמין של ביאליסטוק. שמואל סולץ, יוצא ביאליסטוק, ביקר בימים אלה בעיר הולדתו, אחרי שיצא ממנה בראשית מלחמת העולם השנייה. היה מפעילי השומר, שומר הדתי והחלוץ המזרחי. בבית הקברות היהודי בביאליסטוק מצא הרס וחורבן, מצבות מנותצות, הוא חיפש את קבר אביו וסבו. גם קברו של הרב שמואל מוליבר, מראשוני חובבי ציון, הוא זיהה את הגבעה לעמד הקבר, לדבריו הוא היחידי שיכול לזהות את המיקום. כי הוא משם, הוא הסתובב שם, הוא מכיר. עלה על הגבעה של הקבר וכו'. זה מה שהתפרסם בעיתון הצופה, כאמור, ב-12 לאוגוסט 90. הרב המקומי שלנו, של מזכרת בתיה, הרב אפרים זלמנוביץ', בטח את השם שמעתם, כי הוא גם כן כמה שנים טובות. אני פה 45 שנה, אני מצאתי אותו כבר פה. אתם מבינים שהוא כבר הרבה שנים פה, אבל הוא הבא לפניי כמה שנים טובות. הוא ראה את זה בעיתון. הוא קורא הצופה, רב, כן, חייב, אז. קורא את זה בצופה, והוא מסב את ליבו של אחד מהפעילים שפועל בנושא הזה, גם את השם הזה אני אזכיר עוד במשך הסיור שלנו, בחור צעיר בשם אחיעזר ארקין, אחיעזר ארקין, ממשפחת ארקין שציינתם, משפחת ארקין. הוא אומר לו, תשמע, תסתכל מה כתוב בזה. מה דעתך? בוא נעשה... ננסה לשכנע ולפעול, להביא את עצמותיו למזכרת בתיה. הרי הוא זה שגרם לכך שיהיה מזכרת בתיה. בלעדם לא היה מזכרת בתיה. והוא נדלק, הולך לראש המועצה, אז ראש המועצה היה רפי אלול, ברבות השנים גם הוא היה אחר כך חבר כנסת וכו'. והוא משתכנע מהר מאוד, ומתחילים לעשות גלים, ומתחילים לשכנע כל מיני גורמים. אמרו, דבר ראשון, צריכים לחפש האם יש לו צאצאים. לרב מוליבר, אם יש צאצאים, אם מוצאים צאצאים. לרב מוליבר יש נינים אז, ב-1990, היו לו שני נינים בארץ ישראל. שניהם, אחד גר בירושלים, והשני לא זוכר איפה, כן? אבל גרו פה, אחד היה ארכיטקט, והשני משהו אחר. פונים אליהם ומבקשים את הסכמתם. צריך את הסכמתם של המשפחה. זה המשפחה הכי קרובה. והם כותבים מכתב, כותבים מכתב יפה מאוד, אני מתכוון היורשים, הנינים, שהם מסכימים. הנה, הנינים של הרב שמואל מוליבר, אריאל מוליבר מרחוב אוסישקין 17 ירושלים, ושלמה מוליבר מרחוב שיינקין 42 תל אביב.
מביאים בזה את הסכמתנו לכך שעצמותיו של הרב שמואל מוליבר יועברו מבית הקברות ההרוס שבביאליסטוק אל בית העלמין של המושבה מזכרת בתיה. זאת מאחר והמושבה נוסדה בהתערבותו וכו' וכו' וכו'. ומתחילים לגלגל את הרעיון, ולא יאמן, כעבור שנתיים יש פה טקס רב רושם, טקס רב רושם ב-92, קהל רב ביותר, ויש פה קבורה של עצמות של הרב מוליבר במקום הזה, ואחר כך מקימים גם אוהל. אנחנו כמובן ניגש אחר כך לאוהל, נראה את האוהל של הרב מוליבר. כל שנה יש פה אזכרה ביום פטירתו, וזה כמובן הציון אחד מהחשובים של בית הקברות הזה. אז זה ציון של הקבר של הרב מוליבר, על פועלו, מה הוא עשה ואיך הוא עשה וכולי, אנחנו עוד נדבר. אנחנו גם נסיים את הסיור במוזיאון מוליבר, אנחנו נראה איזושהי מצגת נחמדה מאוד שמסבירה את כל הסיפור הזה, את כל המוזיאון הזה וכולי. ייסד ברבות השנים, ייסד אותו אחיעזר ארקין. אחיעזר ארקין, שהוא נינו של אחד המייסדים מהארקינים, אחד משני האחים ארקין שאני ציינתי קודם. דבר אחרון שאני פה רוצה עוד להזכיר, אתם יודעים מה, בואו נעשה את זה קצת בהליכה. ישבתם מספיק. בהליכה לצד רוצה? סליחה? לא, לא, כן, לא, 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 אנחנו לא נרד למטה, רק על יד קבר אחד נעצור. בדיוק, הערה מצוינת, הערה מצוינת. אז מצאו צילומים, תמונות, של האוהל המקורי של הרב מוליבר מביאליסטוק, ושחזרו פה בדיוק אחד לאחד איך שזה נראה. בהחלט, הערה טובה מאוד, תודה. טוב, בואו נתקדם קצת, עוד קצת. לרב קוק היה איזה קשר פה למושב? בן? לרב קוק. אז כן. באותה תקופה, כן, כי הוא היה רב המושבות, בדיוק. היה מסע המושבות, אבל הוא... מסע המושבות היה בצפון. כן, הוא יותר... בצפון, איפה שהיו יותר בעיות. בצפון היו בעיות. לא. לא, כי זה היה יישוב דתי, פה זה לא הייתה בעיה. הבעיה שלהם הייתה... כן, החילונים. כן. כן, עם הרב, כן, עם החרדי. רם שמיר, צינצל. כן. כן, כאמור, יש לנו כמה וכמה חללים פה. מהצעירים יותר, בעצם שניים תמונים פה. אחד זה רפנאל מושכל, שהוא קבור מעבר לאוהל, שאגב מחר בדיוק יום הזיכרון שלו. של לא, לא, זה של מושכל. מושכל. רפנאל מושכל הוא בלבנון השנייה, בדיוק, נהרג. האמת היא, טוב, נדבר קודם עליו. אנחנו הגענו לפה, למזכרת בתיה, ב-1977. זוכר את זה טוב, כי זה היה כמה ימים אחרי הבחירות. אתם זוכרים מה קרה ב-77? זה לא קשור לאירועים הללו. אבל אז אנחנו הגענו לפה. חנוכה שלפני זה, משפחת שמיר נכנסה לגור בבית, באותו קומפלקס שאנחנו קנינו ביחד בתים. היו כמה משפחות שקנינו ביחד בתים, איתם ביחד עם משפחת שמיר, נכנסו בחנוכה כי היו צריכים לעזוב את המקום הקודם, והבתים היו גמורים ככה ככה, אבל כלום, הכל היה פרדסים, הכל מה שאתם רואים מסביב, הכל היה פרדסים, נכנסו, ואנחנו באנו יום אחד לבקר, זה יום חורפי, ודובי, האבא, בא אלינו לאוטו ואומרת, תעשו לנו טובה, תיכנסו לבית יותר מוקדם, אנחנו לא רוצים להשאיר פה את האמא, את המשפחה לבד, אני יוצא למילואים בפסח, אנחנו לא רוצים להשאיר אותו, אותה, עם הילדים, שלושה ילדים קטנים, לא רוצים להשאיר אותה לבד, פה לחלוטין, הכל פרדסים, ריק לחלוטין, אף אחד לא. אמרנו, אבל מצטערים, יש שנת הלימודים, ואשתי צריכה לסיים, אגב, אשתי פה, הנה.
אשתי צריכה לסיים את שנת הלימודים, לא יכולים לבוא לפני סוף יוני, אתם יודעים את הברכה של המורים. וזהו. פסח, דובי יוצא למילואים, ושבוע אחרי פסח דובי נהרג בזה תרגיל. דובי, דוב שמיר, על שמו הרחוב, רחוב דוב שמיר, שאנחנו גרים ברחוב הזה, כי גם דסי והמשפחה גרים על ידינו, צמודים. בדיוק 20 שנה מאוחר יותר, 20 שנה מאוחר יותר, סגן מפקד סיירת צנחנים, ערן שמיר, באיזה פעילות בלבנון, הוא נהרג. בדיוק 20 שנה מאוחר יותר. זה קברו של ערן שמיר, בין הדסה ודובי. כמובן, מכה גדולה לכל השכונה, לחברים, הילדים שלנו גדלו ביחד וכו'. לכן אני יוצר פה, וכמובן כל שנה יש פה הרבה מאוד אנשים שמגיעים לפה ביום ההזכרה, שזה היה לא מזמן, באייר. אז זה ערן, עוד מישהו אני אזכיר פה שגם... אפשר עוד להוסיף, רק רז ודוד שמיר, יש מצפה לזכרם. תודה שהזכרת את זה. זה יש להם, נכון, נבנה מצפה מאוד מאוד מרשים, מאוד יפה, באתר בלתי רגיל, יפה יפה על הגלבוע, תודה שהזכרת את זה. וכל הקומפלקס הזה חולל בצורה מכוערת ביותר לפני שבוע. לפני שבוע, הכל נהרס. ונדליזם... שחבל על הזמן, על הגלבוע, על הגלבוע, על הגלבוע. אז אם תראו, אני מעריך שאתם תראו באיזשהו מקום פרסום בנושא הזה ותדעו על מה מדובר. אז זה לגבי משפחת שמיר. אני רוצה דובי, גם שאלה טובה מאוד. דובי קבור בשדה אליהו. כן, דובי קבור בשדה אליהו. זה מה שהוא ביקש, הוא בן שדה אליהו, הוא ביקש להיקבר שם. דובי נקבר בשדה אליהו, ופה אמא רצתה שערן יקבר פה, כי הוא כמעט נולד פה, כמעט נולד פה, הגיע לפה בתור ממש תינוק. כן, בבקשה. מצוין, מישהו יכול היה להגיד לך שהזמנתי אצלך את השאלה. שאלה מצוינת, שאלה מצוינת. אתם יודעים, שאלה מצוינת בדרך כלל צריך להיות למצגת. זה שאלה מצוינת, אבל לא, אבל בהחלט השאלה מצוינת. אם אתם מסתכלים טוב, אז נכון, יש פה שורות, פחות או יותר. זה שורות מלפני, לא שזזו במשך הזמן, אבל לא, אז לא ראו שאתם זוכרים, זה בדיוק כמו שבחניה, אתם הולכים לחניה ואין אף מכונית. למרות שזה מסומן, הרוב הראשונים לא חונים לפי הקווים. מי יבוא? מי יבוא? רק אני פה. אחר כך שמיד זה מתמלא ושכולם חונים ככה ואין מקום ותופסים שניים, זה לא שמים לב. בדיוק זה מה שקורה, זה מה שקרה פה. לכן יש פה לא מעט שטחים ככה לא מנוצלים כמו שצריך. ואכן... גם לא היה סימון פה. גם לא היה סימון, כן. נכון, זה גם נכון, זה נכון. הנה אנחנו רואים את הגבעה, אנחנו רואים את הגבעה. אתם כבר רואים פה את המצבות, אתם רואים פה את המצבות. אבל השאלה שלך הייתה מצוינת. בדרך כלל אני אגיד לכם מה מקובל. מקובל שתמיד, זה גם פה בכל מקום, קוברים כך הרגליים לכיוון ירושלים. לא משנה איך המצבה, כך או כך, הרגליים תמיד לכיוון ירושלים. לא, הרגליים. הרגליים. זה כאשר בבוא הזמן, על הראש פה, קמים ורצים לירושלים. אבל השאלה היא איפה כתוב, איפה המצבה, איפה הראש, איפה האבן, איפה שכל הפרטים וכך הלאה. אם אתם תסתכלו פה, וכנראה שהגברת הסתכלה, וראתה שחלק מהמצבות פונות מערבה, וחלק פונות מזרחה, ולא רק זה, יש אפילו חלק שזה, הנה למשל, תשימו לב למצבה הזאת השחורה. אתם רואים שהאבן בכלל, בכיוון מערב, האבן הראש, אוקיי? זה לא מקובל, בבתי כבר אתם רואים את זה תמיד מיושר, תמיד מיושר. אז פה היה קצת אי סדר. אני מנסה להמציא איזשהו סיפור הגיוני, עוד לא הצלחתי למצוא, כי אין בזה היגיון כמובן,
אין לזה היגיון. כמובן שאם אתם מחפשים בחלק ההוא של בית הקברות, שם תראו שזה הכל פחות או יותר מסודר. גם הכתוב, חלק פה וחלק שם, אתם תראו שהשמות של המצבות הישנות האלה, העתיקות, אתם רואים, תראו את זה בראש, שקוע בפנים, חלק אפילו לא יודעים מי זה, לא יודעים מי קבור שם וכו'. זה קורה בהרבה מאוד במקומות מאוד מאוד ישנים. אני על עוד אחד אני רוצה לדבר. כן? נכון. תיכנסו בבקשה שם אחר כך, יותר בפנים, תראו מן התרוממות כזאת לעשות מקום לראש, והכתוב פה על הדופן. תסתובבו אחר כך, תעשו איזשהו סיבוב קטן. מה זה נקיב שזה מפולח? סליחה? זה לא עניין של אבן אחרת או לא, זה בטון, זה פשוט בטון צבוע, שצבו אותו בשנים האחרונות, בואו נגיד כך, בשנים האחרונות, צבו את זה, וזה יותר יפה בצורה כזאת, זה מאוד מסודר. אם תלכו לרחובות ותבקרו, מישהו רחובות, איפה הרחובות? ברחובות זה לא צבוע, נכון? אם אתה זוכר, בבית הקברות הישן, לא צבוע. סליחה? בראש, בצפת זה צבוע, שם יש סיבות אחרות גם. פה בתוך האדמה בטח יש את השם, לא? כנראה שלא. אם היה שם, אז היו מוצאים את זה. היו מוצאים את זה. עוד שם אני רוצה להזכיר, גם ממשפחת ארקין, אחד הנינים של ארקין, בעצם האח הגדול, האח הבכור של אחיעזר, הוא נהרג בפעולת הפיצוץ של הרדאר בחיפה. היה ניסיון פיצוץ הרדאר בחיפה כדי למנוע מספינות מעפילים לעלות לחיפה. ליל המשטרות. בכל אופן, שם הוא נהרג. הוא טמון פה. היום בדיוק שם יש איזשהו טקס חונכים בתוך בסיס, יש שם בסיס של חיל אוויר, מי שמכיר. בשולי הבסיס, איפה שבאמת קרה ממש המקרה, שם עכשיו הסכימו, הצבא הסכים לשים שם איזושהי מצבה, והערב חונכים את זה בדיוק. לכן אחיעזר לא יפגוש אותנו, אחרת הוא היה פוגש אותנו במוזיאון שהוא ייסד. אז אחיעזר נקרא על שם אליעזר ארקין. אתם מבינים שהוא נולד כמובן אחרי נפילתו. אתם מבינים מה זה עשה לאמא שלו וכולי, יש אמא שלו, עד יום מותה לא יצא בעצם מהאירוע הטרגי ההוא. עד כאן הסיפורים למקום הזה. אני מציע עכשיו, ממש שתי דקות, תעשו סיבוב קטן בין המצבות הלבנות, שימו עין, אם יהיו לכם שאלות, תרכזו אותם אצלי. אני אעביר למי שצריך, אני לא בטוח שיש לי תשובות. איפה המצבה של יואב שחם? יואב שחם פה למעלה, אני לא זוכר בדיוק. יש פה עוד משהו, אני סתם קוריוס. סתם קוריוס, טוב שנזכרתי רגע לפני שמתפזרים. יש פה מצבה, אני במבט אחד, זה פה בסביבה הזאת. אולי זה. כן, בדיוק. הנה, תסתכלו פה. יש את זה בעוד כמה מקומות בארץ, ויש על זה הרבה ויכוחים. איפה זה? הנה. RJF. לא יודע אם שמעתם על המושג. כאן תמנו חתיכות סבון מחלב גופי הקדושים שנשמדו באושוויץ. דם קדושים אלה לא ישקוט לנצח. אל נקמות תדרוש דמם וזכר נפשות היקרות וכו'. יש עוד כמה מקומות בארץ שניצולים הביאו איתם פיסות סבון, והיו פיסות סבון, יש כזה אני חושב גם באושוויץ, שיש, אבל יש כאלה שטוענים שזה מיתוס, המחקר טוען שזה מיתוס. רואים פה את הערבה בוכיה, זה הונגרים? סביר להניח, כן, סביר להניח. אני מכיר מי שהביא את זה. בכל אופן, פה תמון הדבר הזה, ואת צודקת, יש טוענים שזה מיתוס. על כל פנים, פה אחד מהם, יש איזה 8-9 בארץ, בכל מיני מקומות שונים. מה ראשי תיבות של... Jewish fat, זה ברור, Jewish fat,
לא, למה? כן. סליחה? יכול להיות רימיינינגס, כן, יכול להיות רימיינינגס וכו'. אז בבקשה חבר'ה, תעשו סיבוב 2-3 דקות, ואנחנו תעברו דרך האוהל, בצד שני הקבר שהציינתי, ואנחנו נצא, נמשיך בדרכנו. פעם קודמת הייתם פה? כן, היינו איתך פה, בטח. לא איתי. איתך הייתי כאן. לא, בקבוצה. לא, מה פתאום? זה אתה הייתי בקבוצה של ועד עובדים. אוקיי. זה להפעיל את המים ואת... כן. כן. לא יודע מה זה אפילו.
83, תרמג. כמובן שאחד הדברים הבסיסיים והראשונים, חייבים מים. בלי מים אין חיים. בדיוק, ממש לפני כמה ימים שמענו פה איזושהי שיחה, יש לנו פה שכנה שהיא ילידת מסות יצחק. מסות יצחק מול עזה. לא. לא. חדשה. איפה שהישנה. בארות יצחק. בארות יצחק, תודה. בארות יצחק. יצחק ליד פתח תקווה, זה לא מה. לא. זה מבלבלים. הישנה. לא, הישנה בדרום. תנו לי לעשות סדר קטן, אומנם זה לא נוגע לשיחותינו, אבל... מסעות יצחק, מסעות יצחק. ש... בדרום, שעלומים היום. למעשה, בארות יצחק, בארות יצחק, בארות יצחק, קמה בהתחלה בנגב, מול עזה, מול עזה. וכמובן ששם התנכלו להם מאוד ונאלצו, ותקפו אותם, נאלצו לברוח משם ועזבו את המקום. היום יש דבר יחידי שיש שם, זה מגדל מים. הרוס כזה, שלושת רבעי, הרוס בטח, הייתם שם, ראיתם את זה. אבל למה אני מזכיר? יש אנדרטה, נכון. אנדרטה, לא רחוק. בכל אופן, למה אני מזכיר את זה? כי היא סיפרה לנו שתקופה לא קצרה, תקופה לא קצרה, היו מביאים עם חמורים מים מאיפה? מעזה. היו מביאים מים מעזה. מים חייבים, מים צריכים. לכן אחד הדברים הראשונים שעשו פה זה חפרו באר. כמובן שבאר חופרים לא במקום, לא ברומו של העיר, אלא במקום יותר נמוך. אז אמרנו מושב המרכז, המושב קצת יותר בכיוון ההוא, כן, הרחוב הראשי, וירדו ברחוב, מצאו את המקום הכי נמוך שסביר, ופה חפרו באר בערך 30 מטר עומק. 30 מטר עומק זה עמוק מאוד. אבל אל תשכחו שפה זה, אנחנו נמצאים שפלת החוף, פה מגיעים יחסית בקלות אז למים, היום כמובן מי התהום הם הרבה יותר נמוכים, אבל מצאו מים והתחילו להשתמש במים. איך השתמשו, איך הרימו מים, אי אפשר להרים באמצעות דליים וכך הלאה, הקימו את המתקן שנקרא אנטיליה. אנטיליוס ביוונית זה כדי חרס, כדי חרס, כדי חרס, זה אנטיליוס, המילה אנטיליוס זה כד חרס, ביווני. נטלה. נטלה? לא יודע, נטלה. נטלה, את חושבת? נטלה, זה אותו שורש. נטלה, נכון, אנטיליוס, נכון, נטלה, כן. נטון, נכון, ליטון, כן, נכון. אנטיליוס זה מיוונית, כד חרס, היו קושרים שרשרת של כדי חרס, ומערכת כזאת, אתם רואים מערכת כזאת, מסתובבת כאשר פה, או אנשים או בהמות מסתובבים כל הזמן מסביב, זה מסובב את הגלגל האופקי, גלגל האופקי מסובב את הגלגל האנכי, הגלגל האנכי מסובב את הציר, ולכל הדליים הללו כל הזמן מסתובבים, יורדים למטה למים, מתמלאים ומעלים מים, והמים האלה נשפכים לתעלה, אז אתם רואים את הקורה הזאת? ממלאים את המים, נשפכים לתוך הקורה, והקורה הזאת שופכת את המים לתוך הבריכה, זה בריכת האגירה. ככה זה עבד, ככה זה עבד. כל הסביבה כבר היו, קצת יותר מאוחר כבר היו פרדסים, אחד הדברים הראשונים ששמו, לא הראשונים, אבל קצת אחרי זה שמו פרדסים, וברור לכם שהצריכה, את הדבר הזה צריכים להפעיל כל הזמן, כי ברגע שמפסיקים את זה, אז קשה להפעיל את זה, לוקח הרבה זמן עד שמפעילים את זה מחדש. לכן זה עבד כל הזמן. בהמות הפעילו את זה כל הזמן. וכמובן שעל ידי זה נוצר קצת עודף מים. ואני מקריא לכם עכשיו סיפורים שסיפרו. איפה זה היה? כן, פה. ותיקים, ותיקים, ותיקים. שכבר לא באזור כדי שיספרו לנו. כן. לא נכנסתי לסיפורים, כל מערכת היחסים בין העקרונים. בהתחלה, 5 שנים ראשונות המקום נקרא עקרון. כי מכמה סיבות, קודם כל עקיר, אבל הניחו שעקיר זה בא להזכיר בטח איזשהו מקום מקראי.
כן? עקרון המקראית, לא משנה שאחר כך מתברר שזה טעות, אבל לא משנה, אז הם חשבו ככה, לכן זה נקרא אקיר, וכמובן שזה סמוך לאקיר, אז העקרון מאותו רעיון וכו'. אבל כעבור 5 שנים שינו את השם בעקבות הביקורים של, של הברון רוטשילד, ובתיה זו הייתה אימא של הברון, וזה נקרא מזכרת בתיה. במקביל שינו עוד שם של יישוב, וזה זיכרון יעקב, זה האבא של הברון, וזמרין בדיוק ככה. משפט עדה. נכון, עדה זה גם כן, זה... אשתו, זאת אשתו. זאת אשתו, בדיוק, אשתו. בנימין הזה, הוא בדיוק ככה. מי שהקים את המרכבה, הם כעסו על הברון. והבטיח להם שבמהירות הוא ימצא להם את המקום בבית. במקווהם היו הרבה זמן. אז בשינוי השם הראשוני, הם לא באמת שינו את השם. הם קראו לזה עדיין עקרון. יש לי חדשות, יש לי חדשות בשבילך. הוותיקים גם היום קוראים לזה עקרון. אז כך שהכעס נמשך. אבל זה נכון מאוד. המערכת היחסים, אני לא נכנס, זה סיפור מאוד מאוד ארוך, מערכת היחסים כעוסה, בצדק או לא בצדק, לא משנה. כי בלי האיש הזה, בלי ההסכמה, מה שלו, בלי הדחיפה שלו, לא רק למזכרת בתיה. מזכרת בתיה הוא יסד מאלף עטף, מאלף עטף. ושם פה פקידים, והבניין הזה שעוד מעט נעבור לידו, פה גרו הפקידים, ופה יחסנו את כל הכלים החקלאיים, הכל מה שהיה פה זה הוא נתן. הוא שילם מקורות, העיקרים היו... בוודאי, הוא שילם את המחייה שלהם, הוא שילם את המחייה, הרי למה הוא כעס אחר כך שהוא גילה שבמקום 101 איש הגיעו 200 ומשהו, בין שאר הדברים שהיה כעוס על, על המקומים, כעס על מוליבר, הרב מוליבר, אתה אמרת לי ככה, סיכמנו ככה ואתה עשית בדיוק פי שניים וכולי, כעס בין שאר הדברים בגלל הנושא של השמיטה שעוד מעט נדבר על זה. אז האדמות היו שלו? אדמות היו של קיח, אחר כך היא כך. כל הסיפור הזה מה שעם הכעס ועם הוויכוחים ועם הטענות, כל זה השתנה ב-1920. ב-1920 גם לברון נמאס כל הסיפור, גם המערכת רתחה בהרבה מאוד מקומות, מערכת רתחה, ואז החליטו להעביר את הקור לאיקה. כן, לאיקה זה ארגון אחר, ראש אחר, מי שעמד בראש או שניתף שם לא מעט זה הרב הירש, שאגב הוא תמך בהתחלה דווקא יותר להתיישבות לא בארץ ישראל, הוא תמך הרבה בארגנטינה, ברון הירש, כן. וכו' וכו', גם שם היו הרבה מאוד פוליטיקות, אבל בסופו של דבר הם התנהלו אחרת, הם אמרו לחקלאים, תהיו חופשיים, אנחנו רושמים על שבכם את כל הנכסים, אנחנו רושמים על הכל, לא יהיה לכם כסף, תיקחו הלוואות, ניתן הלוואות, נדאג להלוואות, אבל נגמר החופשי על הבר, אופרה אחרת. החקלאים הרגישו הרבה יותר חופשיים, כי כמה שנים לפני כן, למשל, הם הפקידים של הברון פה, שהם כל הזמן שברו את הראש, מה לעשות, כדי שתהיה להם הכנסה יותר טובה, כדי ליצור יותר הכנסות, יום אחד הם הופיעו ואמרו, אנחנו רוצים שתעשו מטעים. אבל המקומים התנגדו לזה, למה? לא, לא בגלל המים, הם לא בכלל, זה לא היה, מים יש מספיק, ואם לא הברון ישנו והוא ישלם וכו', לא. אלא כי אנחנו מכירים פלחה, הם לא הכירו משהו אחר מרוסיה, מה הם מכירים? רק פלחה. לא הסכימו בשום פנים ואופן, הם לא ידעו איך לעשות את זה. והיה ויכוח בתוך הקהל, היה ויכוח, חלק הסכימו, חלק לא הסכימו, היו מלחמות ממש, היו ממש מלחמות. לא הזכרתי, זה כבר בחלק השני של התקופה של הברון, חלק השני. בחלק הראשון היה עימות קשה מאוד מסביב לשמיטה. אז זה לא הזכרתי, עוד נזכיר, אבל שמיטה זה היה כמה שנים ראשונות, ואחר כך החלק השני זה מסביב לפליטה על החקלאות פה, על החקלאות, זה סיפור רציני מאוד, סיפור רציני. אחרי לדבר על העודפים של המים. אז נכון, אני חוזר, אל תדאג. אני, תשמע, בלילה אני חייב לחזור מאיפה שיצאתי, אז אני חוזר גם בסיפורים. ובכן, עודפים של המים וכך הלאה, אני רוצה לקרוא לכם, חבר'ה, מה מספרים על המקום הזה. על המקום הזה, הבריכה ובית המרחץ. מלחמת העקרונים נגד פקידי הברון, בגלל זה סיפרתי לכם פקידי הברון. פעם בעניין השמיטה ופעם בעניין האפוטרופסות וכולי, לא ניכנס לזה, הזמן והחיים עשו את שלהם, ומדי פעם בפעם נוסף עוד דבר חיוני למושבה, אם לבריאות ואם לעונג. וכך החלו פקידי הברון לנטוע פרדס במושבה על שטח יפה למדי ובו עצים מכל המינים.
פרחים, גם סוכה יפה בתוך הפרדס, בה התאספו הנערות והנערים בשעות פגרה, ובילו את זמנם. אבל העיקר הייתה הברכה. הפרדס היה כאמור גדול, והמים שהפרד מסתובב העלה במשך כל היום לא הספיקו להשקות את כל השטח, והיו מוכרחים להמשיך לשאוב את הבא בלילה. כך נבנתה הברכה. הברכה הכניסה חיים ושמחה למושבה, בפרט לנוער. במשך חודשי הקיץ הנמשכים בארצנו כ-8 חודשים, הם שרצו בבריכה כל היום. בבוקר לפני בית הספר, בשעה 10 בעת ההפסקה, עוד מעט נעבור ליד בית ספר, בצהריים ולפנות ערב, זאת אומרת כל היום בקיצור, הבריכה שימשה מקום ספורט מצוין, שחו מעל המים ומתחת למים, רק רעה חולה אחת הפריעה. בגדי רחצה עוד לא היו נהוגים, והנערים והנערות לא יכלו להתרחץ יחד. כן, אני מזכיר לכם, היו דתיים קצת. והנה, אלה תופסים את אלה, ואלה תופסים, תופסים לא את הבגדים, אלא תופסים את הבריכה, כן? כי הייתה רחצה נפרדת. ותמיד דין ודברים, וכמובן שיד הנערים הייתה לרוב על העליונה. אך בנות הכפר, בנות חיל, לא נפלו מהנערים, לא בחריצות, לא בנימוסים ולא בזריזות. גם הם תפסו לעתים ראשונות, וכמובן שהספורט הזה וגם הניקיון השפיעו לטובה על בריאות הנוער. זה המקום, חבר'ה. זה המקום. סליחה? שתינו את זה הבוקר. הפרד בפנסיה. בדיוק. בימים ההם נוסף למושבה עוד נכס יקר, בית מרחץ. איפה בית המרחץ היה? זה. הבניין הזה. פה יש בניין קטן, פה היה, עד היום זה משמש למקווה, היום כבר יש עוד מקוואות. ידעת? לא סיפרו לך, אני לא יודע מי המדיק שלך פה, אבל בכל אופן, זה המקווה. אתם מבינים מה היה התפקיד של המקווה אז. פעמיים בשבוע, ביום ה' לנשים וביום ו' לגברים, היו מים חמים בשפע, אמבטיות אחדות, מקווה מחוממת יפה, וגם מדרגות הזעה, אהובות על העקרונים, עוד מביתם הישן, וגם הנוער נהנה מזה. כמובן שגם בית המרחץ הוסיף עונג, ניקיון ובריאות למושבה. אנחנו מכאן ממשיכים לבית משק הברון. פשוט אין לנו זמן להתעסק עם זה, אבל... מבינים שזו לא המקורית. המקורית נהרסה מזמן. כמה שנים אחרי שחפרו את הבאר, חפרו עוד באר, כי זה לא הספיק. אז ממש על יד בארתו של הרב, מי שיודע איפה זה, חפרו עוד באר, גם זה חי וקיים. שם בתחתית יש ממש מים, כי פה אין ממש מים. ומישהו פה אמר, אפשר להפעיל את זה, נכון, אפשר להפעיל את זה. אבל כדי להפעיל את זה, ומפעילים את זה לתלמידים בסיורים, צריך לבוא יום קודם, ואני מספר לכם, אל תגלו. פותחים ברז, ולשים מים בפנים, ואז אפשר לשחק עם זה, לסובב, ואז מסתובב וממלא וכו' וכו'. זה לא המיקום המקורי. לא, זה המקום, כן. אז אין שמיים? לא, אין מים, המפלס ירד. אז כבר אין, ולא אין סיבה כדי לחפור וזה. אוקיי, אז זה בכל אופן, המתקן הנוכחי בשימור אתרים וכולי, חידשו את זה פה, וחידשו את זה ב-1994, קנו את זה ביוגוסלביה. חבר'ה, זה יוגוסלבי. כל האנטיליה זה יוגוסלבי. זאת אומרת, זה לא המקורי, לא נראה כך, הוא מזמן נשבע. המבנה הזה, בית משק הברון,
בית משק הברון, כאשר, תראו, מבנה מאוד מאוד מיוחד, אתם מבינים שהוא גם עבר שיפוץ מאוד מאוד רציני, אתם רואים פה הרבה דברים, מי אמר מוזנח? בואי, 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 אני לא אגלה לאף אחד מה שאמרת כרגע, עוד מעט תביני למה. לא, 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 לא. בכל אופן, הוא שוחזר בפני כ-20 שנה, היה סיפור רציני מאוד, למה? כי כאשר סיפרתי לכם שב-1920, כשאיקה נכנס לתמונה, מכרו את כל הרכוש המשותף, מכרו לכל מיני תושבים מקומיים. מי רצה לקנות במזכרת בתיה, אבנים, מי רצה, אף אחד לא. כל מי שיכול היה ברח מפה, הרבה מאוד שנים. בשנים האחרונות זה מה הפוך, אבל זה לא משנה, אז זה היה סיפור, זה רחוק. המושבה הזאת לא התפתחה, המון שנים לא התפתחה. איך אתם משווים את זה לרחובות? לנס ציונה, לראשון, כן? ראשון, אבל מהגדולים בארץ. זה אותו דבר בכלל, זה אותו דבר. שנה, זה קם שנה אחרי ראשון לציון, אז מכפלת, זה אותו דבר. זה בנה הברון. פקידי הברון בשביל לאחסן פה, סחורה לבהמות, לאחסן כלים חקלאים בחצר וכו' וכו'. יש פה הרבה חלקים ממש אותנטיים. אם נכנסים פנימה, רואים קורות עץ שהובאו מצרפת. הרעפים זה רעפי מרסיי מקורים ממרסיי, כן? ממרסיי. לא מרסיי שאתה הולך ואתה קונה מרסיי, את אפשר לקנות בארץ גם כן, יש סוחרים, מוכרים מרסיי, אבל המרסיי היחידי שם זה הערך שלו, התשלום שאתה משלם זה המרסיי. כן, אתה משלם בשביל מרסיי, אתה מקבל גיי וייס, מה, אבל זה מרסיי אמיתי. המבנה הזה, תיאורטית, אחרי שהשיפוץ נמסר למוזיאון, עשו פה כל מיני תערוכות, בכל אופן לפני 7 שנים, כשאנחנו נאלצנו, הקהילה נאלצה לעזוב את בית הכנסת בגלל סכנת קריסה, וזה מה שקרה לבית הכנסת. לפני 7 שנים קיבלנו צו סגירה, מהרגע לרגע. היו סדקים רציניים, עוד נאלצנו לצאת, ואז נתנו לנו את המקום הזה, ופה התפללנו במשך 7 שנים. זאת אומרת, שאת אומרת, לכן אני מרוב יבוא, כי פה התפללנו 7 שנים האחרונות. מה שאתם רואים פה, את הספחות האלה, זה מתקופת הקורונה שעוד היינו מתפללים בחוץ, יום ולילה וכך הלאה. אז זה משק הברון. עכשיו עוד מעט יהיה לילה, אבל זה למניין. ישפצו. לא, לא, מתפללים שם. אז המבנה הזה לא משמש לכלום. כרגע לא, כרגע זה הולך לאיזשהו שיפוצון, וישתמשו בזה לדברים אחרים. סליחה? הפקידים גרו למעלה? הפקידים, שאלה טובה, הפקידים גרו בשני המגדלים אלף צדדים, כן, שיש שם חדרים וגרו פה, ובבית פקידי הברון שעוד מעט נעבור דרכו. אנחנו עכשיו הולכים, עכשיו דבר נוסף שחשוב להבין, כל מזכרת בתיה הייתה רחוב אחד, ורחובות הצדדים, מה שסיפרתי לכם. רחוב רוטשילד. רחוב רוטשילד, כאשר מרוטשילד ירדו, ירד רחוב אחד מרכזי, זה רחוב הזה, רחוב המייסדים. כן? אני קורא לזה בצחוק, אני קורא לזה, רחוב המייסדים זה הדקומנוס, והראשי, הקרדו. הקרדו זה רוטשילד, כן? אל תצטטו אותי, שלא אין פה ארכיאולוגים. אז כן, אז זה משהו. ובמפגש אנחנו נראה עוד כמה מבני ציבור. חלקות הקרקע היו צרות וארוכות מאוד, כאשר בחזית גרה המשפחה, ובהמשך רפת, ובהמשך ירקות וכו'. כן? זה, אנחנו נמצאים על כזה פס. אנחנו עכשיו עוברים דרך בכמה בתים, ונראה איזושהי חלקה ששם בעצם, כשנתנו לתושבים לחלק את המגרשים, אמרו, אנחנו ניתן לכם לחלק ותוכלו לבנות יותר, למלא לכם את ערך של הנכס, בתנאי אחד, אנחנו מפקיעים את הרפתות. את הרפתות, זה יהיה שמור לכל האורך, וכך קיבלו באמצע איזה מין סוג של שדרה, אנחנו הולכים לשם, ושם ג'ודי מחכה לנו שם עם קצת מים. הוא אמר, שום דבר לא יותר ממים, כך הוא אמר. לא שוב. יש הוגיות יבשים. אוקיי, בסדר, בואו. רגע, אז כל חלקה הייתה 3 דונם, 4 דונם, איך זה... זה לא שטחים קבועים כל כך, אבל הם היו משהו מעל 2 דונם, בטח. זאת אומרת משהו קטן כזה, משק עזר, לא... בטח. לפרנסה עצמית. בוודאי. בחזית אתה תוכל לראות, אבל סוף החלקות זה היה בערך פה. אלה הכל חדש. כשאנחנו באנו למזכרת בתיה, רק הבית הזה היה קיים, כן? כזה במצב הרבה יותר גרוע, וכל השאר שדות.
תיאורטית למה לא? למה לא? קרקעות יש פה, זה 7,600 דונם פה. בית כנסת שלכם שוחזר אחרון. הייתי בכל הארבעה. נסיונה, חוברות. כל הכבוד גברת. אתם אחרונים. מה לעשות? חבר'ה תתקדמו צ'יק צ'אק, אנחנו ממהרים למנחה.